touch mine. מה קורה אנשים? כאן רועי, והיום אני בסדרה חדשה, בערוץ חדש, עם משתתף חדש. אני מי שנקרא גיא מלמד, והיום אני אסביר איך להשתמש בוואפ. אז זה היה פייל, אז כן. טוב אנשים, היום אני אלמד אתכם איך להשתמש בוואפ ובאיגל. דבר ראשון, מכוונים במקש יווני. זה כבר ברור. דבר שני, צריך לפגוע. שזה ברור. עכשיו תראו, זה מצב ממש מעצבן פה, זה בין 4 ל-2 ולאחד מה-2 האלה כמעט נגמר עם החיים. עכשיו הוא לא. איך לנצח כזה מצב? יש לך רק אוואפ ורובה קטן. דבר ראשון, אל תפסיק לראות עם הרובה הקטן, ובסוף אתה תפגע. דבר שני, אם יש לך זווית פגיעה טובה, תפגע. זה כבר ירד ל3. תראו, תעשו לו טכניקות. פאו! הנה, הדשוט. עכשיו זה כבר 2. אני אדגים את זה על הוואפ לגו, כי זו המפה שהכי קל להדגים בה עם הוואפ שזה ערבים שאנחנו מספרים לו. הנה הוא לא מוריד לי כמעט. עכשיו תראו, זה כבר במצב של 1 ו-1. איך אני הרגתי אותו עם סכין? כי הוא כיוון עליי הוואפ ואני הרגתי אותו עם סכין, שזה גם שיטה מאוד טובה. ראיתי שהוא מתחולל בצד עכשיו אני יכול להתנות כדאלה. לא פגעתי בו. פאו. נגמרו לי הכדורים שנגמר. הנה, ראיתם, ניצחתי עם 4 קילים. נכנסתי עכשיו במשחק. כל 4 קילים האלה מהמשחק עכשיו. למה? כי אני הרגתי עם דיגל והוואפ את כולם שהם היו עם הוואפ, אך הם לא ידעו להשתמש כל כך בדיגל ובסכין. תראו, יש פה 2 כבר עליי. איך להתקמפר? 2 מדברים, תכוון להם להדשוט. פאו! הדשוט, הנה כבר הרגתי 2 עם הדשוט. ועכשיו מה אני עושה? כולם על 1. מי האחד הזה? זה שהתקמפר. איפה הוא אחד הזה? איך אני הורג אותו? ככה. עוד פעם, you are cleared, הנה, דוסט איגל, אקספורט. אני הרגתי 81 אנשים עם איגל, כי אני, בגלל השיטה הזו, יותר טוב עם דיגל. אני מכוון לראש. אני פוגע. דבר החשוב. הנה עכשיו, אני אחכה שהם יהרגו אותם. כפאו. כפאו, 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 כפאו. כפאו, כפאו. אז תראו איזה מצב כאן. קפצתי עליו עם סכין. מה יוצא? עכשיו אני עם 1 על 1, על 1 שלא טוב כל כך, ופוגע בו עם הוואפ. כל כך פשוט. זה שאתה רק עם אנשים ואתה עם סכין ואיגל ואתה בצח, זה ממש משהו אדיר. כי הוואפ זה בכדור אחד הורג, כפי שראיתם. תראו, כדור לבטן זה הורג, הרגתי 2 אנשים עם כדור לבטן, אתם מבינים? הנה הדשוט 1 אני יודע להתקמפר
הנה, הוא מתקמפר פה, לפי דעתי. ועוד פעם, מה נשאר? בוא נהרוג אותו עם הוואפ, למה לא? תראו, זה ממש קל. כל מה שצריך זה לדעת לראות. ואני לימדתי אתכם עכשיו איך לראות. זה אחד הדברים הכי קלים שיש. תראו, בואו נראה לכם עוד פעם. אני אהיה בקוטר טרוריסט, יש בוטים ממש שלובים. ואני אראה לכם עוד בערך 2 משחקים. בואו נראה לכם איך אני הורג אותם עם הוואפ, איגל וסכין. דבר ראשון, אני רץ. לא מפחד. יודע להתקמפר. 2 כדורים הרגתי אותו, 2 לגרון. כמה נשארו להם? עוד, הדשוט. עכשיו אני אראה לכם איך אני יכול להרוג באותו מילה אנשים עם סכין שהם עם הוואפ. הנה אני הולך ישר. אני יודעים... עם סכין. כדי להיות בטוח אני רק על סכין. בוא נמצא עליי עם שחקן. הנה כבר... בוא נמצא. הנה ראיתי את הפושעים. זה כבר 3 שלב. הנה. יא! הוא הרג אותי, למה? אני הייתי עם סכין, רציתי אליו עם סכין, כי הבטחתי לכם שאני אהיה עם סכין. הנה בוא נשתלט על בוט למשל. שהוא על הוואפ. אני בוט עם הוואפ. אני בוט עם גובה קטן. הרבה יותר קל לי להיות עם סכין. הנה הוא רץ לו פה. מה? זה לא היה הגיוני, זה היה פייל. איפה הוא רץ לו פעם? חמוד. קפאו. זה ממש פשוט. אתה פשוט צריך לכוון. הם מכוונים במכה שמאלי דרך אגב. ואני בערוץ חדש, כפי שהסברתי, ויש לי גם אתר חדש. הוא רץ עליי עם סכין כאילו, ואני עם דיגל ביד, מה הוא מצפה? שאני לא אתן לו הדשוט. הוא לא רואה, הוא לא מתחשב שהוא בסביבה עם עוד אנשים, לא הוא על אחד והוא על אחד הזה שם. פשוט לא יודע. קפאו. בוא נהרוג אותו עם דיגל. הוא עלה למעלה כפי שאתם רואים. קפאו. אז עוד פעם הרגתי אותו וזה ממש קל לי. גם אם זה השחקנים נשבע לכם. הם פרואים בעולם הזה, הייתי הורג אותם. למה האוואפ נגד הדיגל שלא רואים זה בלתי אפשרי לעצור אותו. נשבע לכם. שאם אתה בא מקדימה אפילו למישהו עם הוואפ שהוא מסתכל לשם ואתה בא לו מפה, ייקח לו זמן לכוון, לראות. הנה בוא נחפש שחקן, סתם שחקן. רוצץ אותו. איפה יש? גם אפשר לתפוס עמדה שלא רואים אותך. אותו דבר, הנה. קפאו. נתן לי הדשוט. בוא נשתלט על הבוט הזה, 3-1. כאילו גם אם לא הייתי משתלט על הבוט הזה. הנה הוא איתי. אני יודע, בוא נגיד, אני חושב שהבוט הזה, יש לי תחושת בטן שהוא בא מפה. יגיע הנה, היה לי תחושת בטן. הנה, למה הוא הרג אותי? הייתי עם הוואפ, והוא היה עם זה, ולמי יותר קשה? לא זה, עם הוואפ. אז הנה, זה ככה נגמר המשחק ב-4-0. אז טוב אנשים, מקווה שלמדתם ונהנתם. כאן היה רואים מהערוץ החדש שלי עם גיא מלמד. RG Gaming. אז תנו סאב גם אם לא אהבתם, גם אם כן אהבתם. אני הייתי רועי, יאללה ביי.